תראו פה עכשיו תרגיל הגנה עצמית ברמה הבסיסית ביותר. חלק מתחרויות קרוב חזקתית שנערכת בדרך כלל בפורמט של 3, בפורמט של 4 זה הרבה יותר קשה, ניתן להם לעשות את זה, בוא נראה. תראו מה תמורות צריך להיות מושלם, בדרך כלל חוזרים על זה חודשים לפני, פעם היה לנו רק כיוון אחד.